פרזנט סימפל, הווה פשוט. אנו משתמשים בפרזנט סימפל לתאר פעולות שגרתיות או מצבים קבועים. למעשה פרזנט סימפל הכוונה לדברים שאנחנו עושים בדרך כלל בחיי היום יום ולא ברגע זה. אני יכולה להשתמש בפרזנט סימפל כשאני מדברת על השמש, the sun shines every day, השמש זורחת יום יום, דבר קבוע. אני יכולה להשתמש בפרזנט סימפל כשאני מתארת פעולה שגרתית שאני עושה מדי יום. I wake up every day, I eat breakfast, אני מתעוררת בבוקר כל יום, אני אוכלת ארוחת ערב, I go to sleep every night. הרעיון למעשה בפרזנט סימפל זה להשתמש בזמן הזה בפעולות כשאנחנו עושים בדרך כלל ולא ברגע זה. ביטויי זמן מרמזים לפרזנט סימפל, זאת אומרת כאשר אנחנו נפגוש את אחת המילים האלו במשפט, אנחנו נדע למעשה שהמשפט הזה הוא בפרזנט סימפל. בואו נסתכל על ביטויי הזמן, יש לנו את המילה always, תמיד, usually, בדרך כלל, often, הכוונה, לא שומעים את התי, אז יהיה often, לעתים תכופות, sometimes, לפעמים, never, אף פעם לא, ו-every day, every week, כל יום, כל שבוע, זה גם אפשר לומר every year. הרעיון למעשה, כפי שאתם רואים, בכל ביטוי הזמן האלו, אין ביטוי זמן שמראה על פעולה שנעשית ברגע זה, כי זה כבר זמן אחר. אנחנו כרגע מתמקדים בפרזנט סימפל, שהכוונה לביטוי זמן שמתרחשים בדרך כלל. אוקיי, בואו נסתכל על המשפט. I go to school every day. אני הולך לבית הספר יום יום. עכשיו, אם נסתכל על פועל go, אנחנו נראה למעשה שזה הוא פועל בצורתו הבסיסית. לא שינינו בו שום דבר. אנחנו באמת יודעים שהמשפט הזה הוא בפרזנט סימפל, כי יש לנו every day, וזה מראה לנו, זה ציון זמן של פרזנט סימפל. ואנחנו נסתכל על פועל go, שוב, לא שינינו בו דבר. מה הסיבה? אם תסתכלו פה, תוכלו לראות שבגופים I, we, you ו-day, הפועל נשאר תמיד בצורתו הבסיסית. זאת אומרת, כאשר יש לנו את אחד הגופים האלו במשפט, בפרזנט סימפל, אנחנו נשאיר את הפועל כפי שהוא, לא נשנה בו דבר. אז לכן זה יהיה I go to school every day. בואו עכשיו נראה משפט שכן שינינו את הפועל, וזה יהיה במשפט הבא. בואו נסתכל על המשפט הבא. She goes to school every day. היא הולכת לבית הספר בכל יום. תסתכלו מה קורה כאן, הפועל go הופך ל-goes, הוספנו es. למה עשינו את זה? בואו נראה. מכיוון שלגופים he, she, it בפרזנט סימפל, נוסיף לפועל שלהם os, או es, או is. עכשיו בואו נחזור למשפט שלנו ונראה איך ביצענו את זה. קודם כל, she goes to school every day, המשפט הזה גילינו שהוא בפרזנט סימפל לפי ביטוי הזמן. מאחר שאנחנו יודעים מה ביטוי הזמן, אנחנו יודעים שהמשפט בפרזנט סימפל, ואז אנחנו ניגשים לפועל. הפועל במקור שלו go. אנחנו רואים שיש לנו she, זאת אומרת שאנחנו צריכים לבחור או s, או es, או is. במקרה הזה הוספנו es, תכף אנחנו נראה למה לא הוספנו s או is. אבל תמיד נדע, כשיש לנו אחד מהגופים האלו, he, she, it, נצטרך להוסיף OS, OES, OIS,